שלום וערב טוב. אנחנו רוסים על חדשות, למרות שחדשות זה לא בדיוק דבר הורס. בישראל במקרה הטוב הן מעצבנות, ובמקרה הפחות טוב כואבות ואף טרגיות. מדינת ישראל היא לא רק מדינה שידועה בהיותה אחת היצואניות הגדולות של חדשות בעולם, אלא מדינה שעבור חלק ניכר מאזרחיה, החדשות זה סוג של סם. לא הזרקנו את המנה הקבועה לתוך המוח כמה שעות, וחלק מאיתנו הופכים להיות ממש ממש עצבניים. אם אנחנו לא מתפנים לאיזה מבזק במהלך היום, מאז שקראנו את עיתוני הבוקר, אז בערב מחכה לנו המנה הנחשקת שתפתור אותנו ממחסור החדשות בדם, המהדורה המרכזית של ערוץ כזה או אחר. יש גם כאלה שהבריאו ממחלת החדשות, אבל אם אתם יושבים מול מסך הטלוויזיה בשעה מאוחרת זו, סביר להניח שאתם לא בין אותם הבריאים והמאושרים. בתוכנית הזאת נבקש לתת מבט קצת אחר על אירועי סוף היום. למה מבט אחר? כי אם במקרה לא שמתם לב, יש לי מבטא. את חלק מהאנשים הוא מעצבן, אפילו מאוד, במיוחד אם הוא לא נשמע מפי הקופאית לובה או מהשומר בכניסה לקניון. המבטא הרוסי מאפיין גם את עמיתיי ושותפיי להגשת תוכנית זו, שתראו אותם בהמשך השבוע. אז מה פתאום עברית בערוץ הרוסי? מה, כדי לעצבן אנשים? שאלה זו הופנתה אלינו בימים האחרונים לא פעם. ואנחנו אומרים, לא, בעינינו זה דווקא ערך מוסף. כי חדשות עם מבטא אלה חדשות קצת שונות מעצם זה שמבטא זה חותם של זרות. עדות לכך ששורשיו של אדם נמצאים איפשהו בעולם אחר. ובעולם החדש שהוא חי בו, הוא תמיד יישאר קצת פה וקצת שם. כאילו כן, אבל קצת לא. או הפוך. האם זה עושה את המבט שלנו על האירועים לאחר? אולי כן, ואולי תגלו דווקא שלא. ויש עוד סיבה מדוע אנחנו מדברים אתכם בעברית. הדור הצעיר שעלה ממדינות בהן רוסית היא שפת אם, לאט לאט מתנתק מהוריו. או כפי שאמר המלט נסיך דנמרק, רצף הזמנים מתפרק. אנחנו מקווים, לפחות במקצת, לתרום לשיקום הרצף, כדי שהאימהות והבנות, וגם האבות והבנים, יוכלו לצפות באותו ערוץ. בתחילת הערב, למשל, להדליק את מהדורת החדשות ברוסית, ולקראת הלילה, שוב להדליק טלוויזיה כשהרוסים עולים על החדשות. אנחנו מתחילים. השקט מדאיג, בדומה להמתנה לגשם הראשון ככל שמתארך הקיץ. זה נשמע לכם בטח כמו מילות של איזה שיר. ממש לא. מילים אלה מסכמות את המסר של המחקר החדש שמציג המכון הגיאולוגי של אוניברסיטת תל אביב. מדענים מפנים את תשומת ליבנו אל השבר הסורי-אפריקאי שאנחנו, למרבה הצער, יושבים בדיוק עליו. גם אם אתם לא מרגישים את זה, משהו מתרחש שם עמוק מתחת לרגלינו. דבר שעלול להוביל לרעידת אדמה הרסנית שלא ראו כמותה משנת 1837. החוקרים לא יודעים להגיד מתי זה יקיע בנו, אבל הם בטוחים שזה יקרה, ויקרה בגדול. וכנראה גם בקרוב. הטבע ככל הנראה מעודכן יותר טוב בתוכניות של המדענים, ולכן הוא החליט היום בבוקר לעשות קצת יחסי ציבור לפרסום המחקר החדש. אחרת איך ניתן להסביר את צירוף המקרים הלא בדיוק משעשע, שדווקא היום בבוקר הראה רעידת האדמה בצפון בקעת הירדן. אמנם חלשה, רק 3 בסולם ריכטר, אך מתוזמנת מספיק טוב כדי לספק למדענים כותרות בתקשורת. למה בחרנו לספר על זה בתחילת המהדורה? אולי כדאי שעד סוף התוכנית כבר תוכלו להספיק לשכוח אותה וללכת לישון שקטים ורגועים. בכל תוכנית נעבור על כמה חדשות היום שבעצם אין בהן כל חדש. תחושת דז'ה-וו היא בכלל אחת מתופעות הלוואי הקבועות של צריכת החדשות, ולכן נסתפק בכך שנסמן וי על אירוע כזה או אחר, מבלי להקדיש לו יותר מדי תשומת לב. אבל דווקא היום בחרנו לפתוח את פינת הוי שלנו, בידיעה שהעובדה שאין בה שום דבר חדש, רק מדגישה את הטרגדיה והמועקה. בכל המהדורות הבוקר דיווחו היום, בהסתמך על העיתון הלונדוני בערבית אל השארק הלווסט, כי שני החיילים החטופים, אהוד גולדווסר ואלדד רגב, הועברו לאיראן. הספקולציות והשמועות אודות גורל החטופים מופיעות בתדירות קבועה. זוהי הוכחה לכך שהחיזבאללה ממשיך בעצם לנהל לוחמה פסיכולוגית נגד קרובי המשפחה שלהם וכל אזרחי ישראל. זו מלחמה קשה וכואבת שבמרכזה נמצא הנשק ההרסני ביותר, והוא חוסר הוודאות. דרך אגב, רוב הפרשנים טוענים שהדיווח של העיתון בעצם מצוץ מהאצבע. נושא אחר, מזכירת המדינה האמריקאית קונדוליזה רייס שוב הגיעה לאזורנו. וגם הפעם היא מנסה לקדם את תהליך השלום, וגם הפעם הכותרות אינן אופטימיות. גברת רייס הודתה ביושר מפתיע בשביל פוליטיקאית, שהיא לא מצפה לפריצת דרך בביקורה הנוכחי באזורנו.
מזכירת המדינה נפגשה עם שורה ארוכה של פוליטיקאים ישראלים, ובראשם כמובן ראש הממשלה שלנו. ובכל זאת, יש בביקור הזה יסוד אופטימי עבור גברת רייס. לפני ימים ספורים, נשיא רוסיה ולדימיר פוטין אילץ אותה להמתין במשך 40 דקות שלמות לפגישה עמו. ראש ממשלת ישראל, לעומתו, היה ג'נטלמן אמיתי וחיכה לגברת בזמן. עוד סבב של מסע ומתן בין ארגון המורים לבין משרד האוצר הסתיים ללא תוצאות. והשביתה בבתי הספר העל יסודיים, שבינתיים נכנסה ליומה הרביעי, נמשכת. לפי הערכות של משרד החינוך, כל יום של שביתה עולה לרשויות 5,700,000 שקלים. היועץ המשפטי לממשלה מני מזוז החליט להורות על פתיחתה של חקירה פלילית נוספת נגד ראש הממשלה. האמת, אנחנו קצת מתקשים לעקוב אחר העלילות הפליליות שנקשרות לאחרונה לשמו של מר אולמרט. לאור המצב הקשה, אנחנו מציעים לצרף לחבילת ההטבות הסוציאליות של ראש הממשלה, חופשת מחלה וכיוצא בזה, את חופשת החקירה. יום ראשון כידוע הוא יום ישיבת הממשלה, וגם בזה אין שום דבר חדש. אבל האמירה שבה פתח ראש הממשלה את הישיבה היום, וזאת לפני שהוציא את העיתונאים מחדר הישיבות, נתנה לנו קצת חומר למחשבה. השבוע החלטתי למנות לראש הצוות הישראלי שינהל את המגעים הפלסטינים את שרת החוץ וממלאת מקום ראש הממשלה הגברת ציפי לבני. וכך קיבלתי את ההצעה שאלה בפניי ראש הסגל הדוקטור יורם טורבוביץ', אשר הדגיש את העובדה שהואיל ובראש הצוות הפלסטיני עומד אבו עלה, מן הראוי שגם בצד הישראלי תהיה אישיות ממשלתית מהדרג הבכיר. ובכן, לדעתו של ראש הממשלה שלנו, שרת החוץ ציפי לבני היא בעלת מעמד הולם כדי להיות מקבילתו של אבו עלה ואחמד קריה, ראש צוות המסע ומתן מהצד הפלסטיני, ששימש בעבר כראש הממשלה שלהם. האם יש בכך סוג של רמז מצידו של אולמרט על עתידה הפוליטי של שרת החוץ? כמו שהיו אומרים אצלנו במקולת, כמובן שלא. אבל תודו שבהחלט נסתרות דרכיה של פוליטיקה ישראלית. מי שרק לפני כמה חודשים קראה להתפטרותו של ראש הממשלה, תוביל היום את אסטרטגיית הבלימה. אולי בעצם כדאי להגדיר את זה כשמירה על מהירות מבוקרת במסע ומתן לקראת הוועידה באנפוליס. וכשנוסעים ממש לאט, שמירה על מהירות קבועה איננה משימה פשוטה כלל וכלל. אז בהצלחה לציפי לבני. הוואקף המוסלמי שמשקיע מאמצים רבים בניית חידוש העבודות ליד גשר המוגרבי בסמוך להר הבית, קיבל היום עידוד משר התרבות, המדע והספורט הישראלי, רלב מג'דלה. השר מג'דלה ביקש למנוע את חידושן של עבודות התשתית והחפירות באזור שתוכננו לימים הקרובים. השרים דיכטר, איתן ואדרי תמכו בהחלטה לבצע את החפירות. משרד החוץ הסתייג בטענה כי הדבר לא יתרום להצלחתה של הוועדה באנפוליס. ואילו השר מג'דלה הלך על צעד נחרץ יותר והגיש ערעור על החלטת השרים בעניין החפירות בדרישה להעלותה לדיון מחודש במליאה. התוצאה, העבודות נדחו בשבועיים. זאת בהתאם לתקנון הממשלה הקובע כי אם שר כלשהו מערער, כניסת ההחלטה לתוקף נדחית עד לדיון חדש בממשלה. הבעיה היא שמדובר בעבודות הצלה, שימנעו קריסה של מעלי המוגרבים בעקבות הגשם. אז מי מאיים יותר? ועידת אנפוליס או מזג האוויר הצפוי, או אולי הוואקף, שבכל אותה העת מבצע בעין מפריע עבודות חפירה בהר. לדעת טובי המומחים, עבודות האלה לא זו בלבד שלא משמרות את העתיקות, אלא פוגעות בהן, והורסות מורשת של אלפי שנים. ובנימה מוטרדת זו, נצא להפסקת הפרסומות, ונשמע גם קצת רוסית.